פרשת האזינו היחידה שהיום בבית המקדש מחלקים אותה לשבע. סימן הזיו לך. האזינו השמיים זכור אמות עולם, הרכיבו על אמות הארץ, ואין מגיעו השדה לך. לך, ובלי כעס אויב ארוך, אויב ארוך, פי נקרו סלמו, כאילו חכמו הזכיר לזאת יבינו לחליטם. כאילו חיסור לסולם ובנו כאלים. הפרסה הזאת מחולכת לשבע ממהר סיני, שבה היו מחלקים אותה כל יום בבית המקדש להגיד של אחד. ואסור לשנות את החלוקה הזאת, שמנה. הזיב לך, הכבוד של הפרסה הזאת, השירה עליך לבן אדם. ויהיה רצון שיהיה לכל אחד ואחד הזיב הזה של הפרסה הסבורה. אמן, אמן, בריאות.